כן. מי אתה? יאיר. יאיר, מאוד יפה. מאיפה? ערוץ 10. עכשיו זה ברור למה לא ראיתי אותך אף פעם. מה הכנת לנו? שיר של עופר חזה, לאורך הים. כמה מפתיע, כמה צפוי. נורא יפה מה שאתה לובש. קדימה, בבקשה. תגיד לי איך לעצור את הדמעות. משהו, איזה יופי, כן. תגיד לי איך נכון לחיות. לאורך הים יש גלים, יש עולם. איך הוא? תודה רבה לך. אפשר את המעוול גם? בטח. פשוט קטע נדיר. כל טוב, אנחנו נודיע לך מה קורה. מתי? עכשיו. לא עברת לשלב הבא, תודה רבה. יאללה, ברה. קדימה, יאללה.